ברוכים הבאים לרטרוויז'ן. והיום נדבר על ביצים. לא, למה? רגע, נדבר, היום אנחנו בעצם לא עושים גיימפליי, זה לא שייך לקטגוריית גיימפליי בכלל, למרות שאנחנו משחקים בדום 3. כן. זה סתם של נוסטלגיה, כן? בגלל זה אנחנו רטרו. בגלל זה אנחנו רטרו. נכון. פה אף פעם לא נהיה בעתיד. מה שרציתי להגיד זה שהיום אנחנו נדבר על מה שקרה השבוע בעולם המשחקים. זהו. יצא לי נזל את קורמה. לא, זה לא נזלת בשפריצים. ומה שחשוב זה לדבר בעצם על כמה משחקים חדשים הולכים להגיע לנו במהלך השנה. וואי וואי וואי. אני רוצה לדעת את הרשימה שדוד. וואי וואי וואי. הולך, נכון, הולך לי גם לך הכסף כבר. כן, אני הולך להתרושש. בוא נדבר על חודש נובמבר בעיקר. אז מה יש לנו בעצם בחודש נובמבר? נובמבר יש לנו את Call of Duty, Black Ops 2. ואת? והיטמן. היטמן. היטמן. סתם. אני אומר את זה הרבה כי זה... לא, אני אומר את זה הרבה כי זה סוף סוף היטמן. כמה זמן לא ראינו את המשחק הזה. חבל על הזמן. סוף סוף סוכן 47 חוזר ל... הלוואי וימות כבר. רגע, ומה עם זה? איך קוראים למשחק השלישי? Resident Evil. 6. השישי במספר. וואלה, חשבתי 4. כן, אבל הוא גם... הוא גם הולך להכיל כמה קמפיינים בתוכו? 3. לא, 4. 5? את העד הוואנג הזאת שהייתה ב-4, אתה גם צחק אותה בתור בונוס, והבנתי שמאוד כיף לשחק דווקא אותה. הרבה התאכזבו ממה שראו ברזידנט איבל 6, אבל אני חושב שלאט לאט הדעות מתגבשות וכולם אומרים שזה נראה בסדר דווקא בגיימסקום. אתה יודע? כן. כולה, זה היה מפחיד, נכון? לא, אבל כולם אמרו בגיימסקום, ב... כתבות, זה נראה באמת כאילו משתפר. לעומת מה שהיה לפני חודש. בתערוכה, גיימסקום, שהיא מה? בקלן, בגרמניה. היית שם, הייתי. לפני כמה? לפני כמה זמן הייתי שם? האמת, שנה ו... קצת. הייתי בקלן, לא היינו בתערוכה לצערנו. למה לא? אבל זו תערוכה שרק שתדע לך מאוד מכובדת, אפילו יותר מ-E3. כי רוב הגיימפליים האיכותיים מציגים שם ולא ב-E3. ב-3 זה יותר הכרזות, ושם זה יותר הצגת גיימפליי. הבנתי. זה חוות שרתים. זה גיימסקום. זה קשור. מה שאני רציתי להגיד זה, שמה עמד לך משחק בכיר אצלך מהשלוש משחקים שדיברנו שיצאו בנובמבר? מה אתה יותר רואה את של Call of Duty, כי זה Black Ops, כי אף את Black Ops המקורי, או שזה Hitman? או שזה רזידנט. בוא נגיד היטמן ורזידנט, אני בטוח שאתה מה שלוש האלה? מה לדעתך מבטיח, לא רק מבחינתך, לדעתך ממה שראית. ואני מאמר על היטמן. אתה באמת מאמר שהוא יצליח יותר מרזידנט? אני לא יודע אם יותר. לא, אני שואל אותך מבחינת השערה. עושה לך את זה. מה באמת? אתה לא בן אדם שמשחק במשחקי היטמן. אני מכיר אותך מספיק זמן כדי לדעת שאף היטמן לא עברת יותר מאשר שיחקת. לא היה לי את האפשרות, את האמצעים הכלכליים. לא, אני מבין, תכלס מה. אבל אני מבין, לא, אני מבין שלא היה לך את האמצעים, אבל עדיין, אתה יודע, ניסיון... נצבר על ידי... זה ששיחקת במשחקים הישנים, ורזידנט היה לך פלייסטיישן אחד ושיחקת ברזידנט, אתה מבין? אז יש לך ניסיון בעבר. בסדר, אבל זה שונה במשחקים החדשים או לישנים של רזידנט. לא, לא, ברור, אני מדבר מבחינת סדרות משחקים. בסדר, כבר... הניסיון שלך ברזידנט הוא הרבה יותר גבוה. גם אל תשכח שהיטמן זה משחק קשה. כן, ממש מאתגר. אני גם בטוח שהחדש יהיה מאתגר. כי אני הבנתי שהמפתחים אמרו שמשהו כמו איזה 30% אולי יעברו את הסינגל. מה? לא, זה לא באמת יקרה, הם משערים כי הסינגל כל כך קשה, הם אמרו. כן. נסוג מזה קצת. בוא נדבר על המשחק שאני מאוד מקווה לקבל עוד מעט, וזה Sleeping Dogs, שקיבל ביקורות גבוהים מאוד. קיבל ביקורות גבוהים מאוד? מה זה אומר לך? זה עברית. עברית קלוקלת, יש לי מה לעשות, לא סיימתי תיכון. סתם. לא, אבל... הוא קיבל ביקורות ממוצע עולמי של 86. ממוצע עולמי, כאילו, של הרבה... 86 זה ציון טוב. זה קיבל על הסיפור ציון ממש גבוה, רק על ספציפית על הדגש על זה. גרפיקה דווקא די התעצבו. באמת? כאילו, מה... נאמה.
מה זה, הרבה תחתונים. הגרפיקה דווקא התאכזבו, כי לא בגלל שהגרפיקה לא נראית טוב האנימציה, אלא יש להם קטעים מסוימים שמשווים אותו ל-GTA 4, אתה מבין? וזה קשה להשוות משחק הרי למשחק כמו GTA 4, שכמה שעות משחק יש לך ב-GTA 4 מספיק כדי לעשות כמה משחקים. והוא גם לא כזה ארוך, הוא יחסית משהו כמו לא, הוא אומר שזה בין 16 שעות, שזה לא הרבה. זה גם הרבה, אבל GTA הרבה יותר. בסדר. אז משווים את זה ל-GTA, זה כל מה שאני אומר. ועוד משחק שאצלי בהזמנה מוקדמת לפלייסטיישן 3, זה אסאסינס קריד 3. כן. שלדעתי... מה הולך להיות... תראה, אני לא יכול להגיד כבר כלום על סליפינג דוגס. כן? סליפינג דוגס כבר יצא. וואי, נו באמת. אני יכול להגיד לך על אסאסינס קריד, שממה שראיתי וראיתי הרבה קליפים, לצערי שהרסו לי קצת את המשחק, אבל באמת זה הולך להיות משחק ברמה. אם אתה לא אהבת אסאסינס קריד עד עכשיו, אני חושב שזו ההזדמנות כאילו להיכנס פנימה ככה. באמת, אז כך? כן, אז בגלל זה אני ממליץ לך לחשוב מתישהו. הרכישה מתישהו. התקדמנו קצת, פתרנו חידה שלא רצינו שתראו. דוד, תספר לנו על החדשות בעדכון הבא של הפלייסטיישן סטור, או לא פלייסטיישן סטור, אלא יותר בפלייסטיישן אופורייטינג סיסטם. כן, מצחיק. נו, תספר משהו שחיכית לו הרבה זמן עקב... מה שחיכיתי לו הרבה זמן זה בעצם אפליקציה חדשה שתשפר את היוטיוב ויהיה אפשר לצפות בו בסרטים באיכות של... נראה לי שזה פעם מפני שאתה מפשל בהקלטה הזאת שאתה אומר לשפר את היוטיוב. לא היה יוטיוב אף פעם בפלייסטיישן. זה יוטיוב מובנה, מה לא היה? לא היה יוטיוב אף פעם מובנה בפלייסטיישן. זה סוג של... לא? יוטיוב מותם, סליחה. נו, דפדפן, אני מדבר לך על תוכנה. בסדר, לא מובנה, מותם. אני מדבר על תוכנה, זה כאילו אתה במקום לקנות... בוא נעזור לעניינים. כמה אתה מבסוט עליה? האמת שמאוד, חיכיתי לזה הרבה זמן. אתה רוצה לראות סרטים ב-HD ולהיכנס לרטרוויז'ן ולהציץ לי בקליפים שאני עושה שם? נכון, זה הדבר היחיד שאתה צופה ביוטיוב, אין לך דברים אחרים. כן. רק נכנס לרטרוויז'ן ועושה לי לייקים כל הזמן. עצוב עד כמה שזה מחפש. האמת אנחנו צריכים לגייס הרבה אנשים שיעזרו לנו. כאילו אם יש לכם איזה טיפים או משהו, אני יודע, תשלחו לנו בתגובות של הערוץ, תתנו לנו משחקים, סתם. לא קשור אבל. מעניין היית ריפה עד עכשיו, לא היית משתין. אני כבר עשיתי את זה בעבר והשתנתי בשירותים. סתם. אני מניח שצריכים לצאת הרבה אפליקציות כאילו לפלייסטיישן, כאילו... כמו יוטיוב, פייסבוק, למה אין? באקסבוקס זה כבר קיים לפחות שנה, שנתיים מהאפליקציות של פייסבוק וטוויטר וזה. למה אין את זה? למה אין את זה? או, הנה הרובוט החמוד הזה שעוזר לי. מה, זה אחד הדברים המגבירים דווקא. מה, לא, הוא עוזר אבל. זה קולות של גניחה. בואו נדבר קצת על גיימסקום לסיום ככה. בסך הכל עוד לא הסתיימה את הרוחה, היא נשאר, היא תהיה עד ה-19, זאת אומרת שעדיין יכולות לבוא הכרזות של... באמת אני לא יודע אם מייקרוסופט לא יהיו בתערוכה הזאת. למה לא בעצם? הם החליטו להודיע ב-E3 כאילו, שהם לא יהיו שם. לא, כי בטח הם מתכננים, אתה יודע, או את האקסבוקס הבא, שהם שומעים ככה בסוד, או את הסרפיס, הטאבלט שיוצא החדש, ואת הווינדוס 8 שיוצא עוד מעט. יש להם על הראש, אבל זה בעיה, אחי. כי בתחום המשחקים הם מאבדים את זה בגדול. הכל של עניין כזה. הם מאבדים את זה בגדול. תבין, הם לא דיברו כמעט על משחקים חוץ מהאקסקלוסיבים הבודדים שיש להם. אני חושב שהם צריכים לתפוס לעצמם את הביצים חזק ולהגיד, רגע, מה אנחנו נותנים על השולחן פה לעומת סוני? שיש להם אקסקלוסיבים שאולי לא נוכל להתחרות בהם, אבל לפחות במשחקים ניתן משהו. ונמאס כבר מה... איך קוראים המשחק הזה? גירז אוף וור, ג'אדג'מנט וזה... לא, כי גירז אוף וור, מביכיה, סיימתם טרילוגיה, למה לא ציימו אותה? אני חושב שזה הזמן לסיים. באמת? כמו שדוד אמר, לחש לי פה כי הוא רוצה ללכת לאכול פיצה. מה? סתם אני אומר להם, אבל עדיין, להשאיר אותם בראש טוב. אז אנחנו נסיים פה את בעצם המחשבות שלנו, יהיו עוד פרקים כאלו. תמצאו אותנו בפלייליסטים המגוונים והאיכותיים שרובם אני עושה, כי דוד לא יכול עקב עבודתו הקשה. אז תודה שהייתם איתנו, ודוד יש לך מילים אחרונות להגיד לצופנו מרטרוויז'ן שהם צריכים כאילו... לא, הם צריכים כאילו חוץ מזה שהם יעשו לנו לייק ולהירשם לערוץ. נאחל להם לילה טוב, המשך משחק מהנה.
איזה מהם? מה שליבם חפץ בכך. איזה משחק? כל משחק מבורך. טוב, תן לי את המשחק של השנה שלך, גם אם הוא יצא או לא יצא. גם לא משנה אם שיחקת בו או שהוא עוד לא יצא. מה לדעתך משחק השנה? ככה, בלי. 12? כן. לא יודע. אתה תגיד לי את שלך. אני אגיד לך את שלי. בלי שהוא יצא אפילו. נו. אסאסינס קריד 3. וואי וואי וואי. אתה? בלי קשר. תגיד משחק שאתה חושב שיהיה משחק השנה. ככה, אז אחרי זה אולי בסוף שנה נעשה פרק ואתה יודע, נגיד, אוי, מה צדקנו מבחינת מה המשחק שהכי הצליח. מה לדעתך? לא חייב לצאת, אמרתי את זה כבר. כן, אני לא זוכר פשוט איזה משחקים יוצאים. כן, דיברנו על שלושתם. שהם מתעסקים. Call of Duty? מדל הפונר יש? לא, לא, לא. יש הרחבות, סתם, Battlefield זה לא נחשב, אבל... בטח Call of Duty. לדעתך זה יהיה משחק השנה? כן, אין מה לעשות. זה אף פעם לא היה נראה לי משחק השנה. נראה לי שאף פעם זה לא היה. חיים קשים. אפילו Red Dead ומשחקים כאלו היו בדרך כלל משחקים Arkham City. זה שם, אנשים אוהבים את Call of Duty ו... אבל זה מבחינת מולטיפלר, זה לא יכול להיות משחק השנה. טוב. אז תודה שהייתם איתנו ודוד יגיד לכם לילה טוב בדרכו המיוחדת. Retrovision, ביי.